נלך לשיעור תניה הקדוש של בצור ירום, של אבא האהוב שלנו מופת הדור, רבי יורם מיכאל ורבי חנניה ורינה, זכותו יגן עלינו. כוחה ומעלתה של תשובה מאהבה. הרב הסביר לאל שיעורים קודמים עד כמה לאדם להיזהר ככל האפשר שלא להתעסק עם השלוש קליפות הטמעות כלל. דהיינו שלא לעבור אף פעם על שום לב או איסור, אפילו מדברי חכמים. כי זה חס ושלום מכניס את הנפש למצב של נגד השם, ולא כדאי אף פעם להיות חס ושלום נגד השם יתברך. מה שאין כן בקליפת נוגה, שהיא מעשה דבר שמתאם בין שלוש הכוחות הקשים שמול האדם, שמענן גדול ורוח שערה ויש מתלקחת, לבין הנפש האלוקית. כלומר, קליפת נוגה זוהי קליפה שיש בה גם טוב וגם רע. לכן כל דבר גשמי אפשר לקיים בו מצווה, ואז הוא נהפך לקדושה. אפשר חלילה לעשות בו עבירה, ואז יורד המדרגה נמוכה יותר. ברשותכם כאן אני יוצא רגע בלשונו הקדושה, ואני לוקח אתכם להקדמה חשובה. זה למעשה תניה פרק א', מי שיבין את זה, יבין דבר גדול. מי שלא מבין את זה, חסר לו משהו במהות ההבנה, בכל תורת הנפש. נתבאר בספר התניה הקדוש, על פי המבואר בקודש הקודשים רבנו הארי בעץ חיים, כי לכל אדם מישראל יש בית נפשות. יש לכל יהודי מישראל שתי נפשות. נפש אחת מצד הקדושה, והיא נפש אלוקית, ונפש אחת מצד הקליפה בסתרה אחרה, והיא המתלבשת בדם האדם לחיות הגוף. וכדכתיב לשון התניא, כי נפש הבשר בדם היא. וממנה באות כל המידות רעות מארבע יסודות הרעים שבה. כלומר, יש ארבע קליפות, שג' מהם זה קליפות קשות מאוד, שאומות העולם יונקים את כוחם מהם. אפשר להביא את הטבע לכאן, שלהסתיר לי את הציבור שבסוף. תודה רבה. בית קליפ, שימו לב טוב, ג' קליפות, ענן גדול, רוח שערה, ויש מתלקחת, הן קליפות קשות מאוד, קשות ורעות מאוד מאוד. אומות העולם, הגויים הרשעים, יונקים את כוחם מהשלוש קליפות האלו. מענן גדול, מרוח שערה ויש מתלקחת, משלושת הקליפות האלו נמשך לעולם, ג' תאוות קשות ורעות. תאוות נשים, תאוות כספים, ממון, ותאוות האכילה. זה נקרא בלשון הספרים, תאוות, ג' תאוות דשיבין אומין. ג' תאוות הרעות והקשות של 70 אומות. כל שורש פגם הברית, בתאוות נשים. כל שורש עבודה זרה, זה בתאוות ממון, ו... שפיכות דמים, זה, אמרתי נשים, אמרתי, נכון? ועבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, זה האכילה שממנה יוצר דם. כל עניין כמו עמוק, ולא אכנס, כי זה כבר ממש תתי נושאים. אני רוצה להיכנס לנקודה. אם אני אקח, עכשיו אני רגע עוזב את התניה, רץ איתכם לכתבי הארי. אם אני אקח, במשל, דוגמה, סתכלו טוב אליי, את הנשמה, במחילה להגשמה, בוא נניח שהדבר שאני מחזיק עכשיו, זה הנשמה. הנשמה עטופה במלבוש. מלבוש רוחני מאוד מאוד זך. היא עטופה מכל צדדיה, באופן שמכוסה הרמטי. למלבוש הזה קוראים בקבלה חשמל. מחוץ למלבוש יש עוד מעטפת, עוד קליפה, קוראים לזה נוגה. מחוץ לנוגה יש עוד שלוש, ענן גדול,
רוח שערה באש מתלקחת. המלבוש עצמו הוא קדושה מוחלטת. קדושה מוחלטת, מוחלטת, מוחלטת. ידוע של הקליפה, כלומר כוחות החיצונים, אין שום חיות מצד עצמם, אלא רק מה שיונקים מהקדושה. פעמים שאדם חטא, יש שתי סוגי חטאים. יש חטא שיוצר חור במלבוש. חור במחילה מהכבוד נקרא מכנסיים. לא נעים. צריך מיד למצוא את השבריר שנייה הראשון שאפשר להחליף אותה. כבוד האדם. אבל יש חטא שהוא לא קורע את המלבוש, הוא מפשיט אותו. כלומר, האדם נשאר ערום כיום יוולדו. והעניין, הקליפה אין לו שום חיות מצד עצמה, אלא רק מה שהיא יונקת מהקדושה, ולעולם בקליפה, הסממן המרכזי שלה, שיש עזות מצח. אין בושה. במחילה, במחילה, במחילה אלף פעמים מהכבוד, גם אצל הגויים הרשעים, במי שלמד, התעסק בעברו, באומנויות לחימה, במחילה אני מתבייש להזכיר את זה, על כל מיני, למיניהם, עד חגורה שחורה, הוא יודע שיש איזה הסכמים, ואיזה מוסכמות בינלאומית, שיש מקומות בגוף שלא שולחים יד ורגל שם. נגיד בעדינות, מותניים ומעלה. יש מקומות ש... נגיע, שם זה שיתוק. במחילה מהכבוד. אצל הקליפה יש עזות, מתחילה שולחת יד גם שם. והעניין, שאדם חוטא, ברגע שיש נקב הכי קטן במלבוש, עם יד, בום, עם יד תחדור פנימה, לא משנה איפה ומה ומי, כדי למצוא כמה שיכולה, למשוך חיות לעצמה. על זה תקנו לנו רבותינו, שתי ברכות בבוקר. הנותן ליעף כוח, וברכת מלביש הרומים. תסתכלו בסידור שלנו כל רינה, דעת השם בכל המעדורות השם זיכה אותנו. זיכה אותי להכניס, כבר מהמעדור הכי השנה הראשונה, הכנסתי את העניין הזה של נער שלום שער כוונות למטה. והעניין הוא, שיש סוג שחט שקורע את הלבוש. ואז אותם כוחות נתפסים. אחד הסימנים, אומר רבנו הרשש, בנשחי ורב פעלים ועוד, שהקליפה חוזה בנפש האדם, עייפות. התשה. ככל שאדם זך יותר, מרני ומרוכז. אדם יכול להיות עייף, כשהוא לישן יומיים. ישן שעה ביממה, אפשר להבין שיש קצת עייפות. אבל אדם שישן 4, 5, 6 שעות ועייף, יש כאן משהו לא נורמלי. חלילה אם הוא חולה, לא דיברתי, אבל אדם בריא, למה? אלא מה? שיש כאן מציאות של אחיזת הקליפה בנפש. ככל שאדם יזך יותר, המערכת תדבר אחרת. הריכוז, הערנות והטהרה הולכים יחד. לעולם הם צמד. הם צמד חמד שהולכים תמיד יחד. ויש סוג שחט שמפשיט את הלבוש. הופך אותו להיות ערום. ואז ברמינן עטים בהמוניהם על האדם, בוזזים ושוללים כל חלק טוב ממנו. זה נקרא בלשון המקובלים, הרשש הביא את זה, לשון הרשש, וילכו בלו כוח ורודף עין. סוג של התשה שנתפסת בנפש האדם. אז מלביש הרומים, זה קי, זה הולך על... החטאים החמורים שגרמו להפשיט את המלבוש הרוחני לגמרי. כי מה התפקיד של המלבוש הזה? להגן עלינו מאותם כוחות לא טובים. שמתפוסים באדם, הם מזיקים לכל חלק טוב. הנותן ליעף, יעף הוא תהיות עייף, לא רק שנחלש על המלבוש הרוחני, כוח. על ידי שתי הברכות האלו, אנחנו אומרים רבונו של עולם, גם עוונותינו הרבים גרמו, שנחלש הלבוש, נתן לה יעף כוח, תמשיך עלינו אור חדש, תתקן אותו. ואם עוונותינו גרמו שנסתלק הלבוש, נתפשט מאיתנו, תמשיך עלינו מלבוש חדש.
קליפת נוגה הוא ברע, אבל יש בה מעט טוב. ג' קליפות הטמאות הם רע גמור, שאין בהם שום טוב. למשל אומות העולם, שאמרנו שהם יונקים את כוחם מהקליפה, מה המשמעות של זה? שלעולם, אומר הזוהר, גם בניגלה של תורה יש לנו הרבה מקורות לזה, קולטיבו דאבדין לגרמה יואבדין. גוי אף פעם לא יעשה לך טובה לשם טובה. יעשה טובה לשם אינטרס. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. יש גויים טובים מהעולם שבקשר איתי. גם חשובים, גם שרים ונגידים. הרבה ארצות בעולם. והם ברמה שלא יעשו כלום אם לא ישמעו אותי. ואני מכבד אותם, אני עונה להם, לקדש את שמו ברבים. וברוך השם מתקדש שמו על ידי זה. ובקשר איתם ממש זיהיתי את זה. הוא יכול להיות נשיא של מדינה, שהוא לכאורה מחזיק מדינה שלמה, הוא יכול להיות שר גדול, הוא יכול להיות איזה איש עסקים, חובק עולם בקנה מידה שלא יתואר. הוא שואל שאלות, אתה עונה תשובות, אבל זה לא אותה תשובה שאתה מדבר עם יהודי. אצל יהודי יש מושג לשמה, זה מובנה בנפש של יהודי, לשם שמיים. לעזור, לעזור ל, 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 לאדם, לשם עזרה, לשם מצווה, שעזרה לזולת, חסד, הוא לא יודע מה זה. גם בתמורה הוא תרגם מיד לכסף, מספרים, או אלמנט של כבוד, זה גם אלמנט, זה גם תמורה. אבל אין מושג לשם שמיים. יהודי הכי רחוק, שלט אתה עוד לא יודע מה זה שבת בעוונות, וגם אולי לא תארת המשפחה ולא כלום, יש לו את האלמנט של חסד בנפש שלו. למה? וזה העניין. אומות העולם, אין בהם שום טוב. רע גמור. הוא יכול לעשות טוב, אבל בתמורה, למשל, אתה יודע למה הוא ייטיב איתך? כי הוא זקוק לך מחר. או כי הוא מחר מתכנן ללכת מהלך כזה וכזה, והוא יצטרך את העזרה שלך, אז כעיקר כאלה זה, אז הוא היום עוזר לך. שמור לי ושמור לך. לא כן עם ישראל הקדושים שיונקים את כוחם, כלומר שלא יונקים את כוחם, אבל עם ישראל שמלובש בהם קליפת נוגה, כלומר כך אני אדקדק בלשוני, הנפש של גוי באה משלוש קליפות הטמאות. אני מדבר על הנפש היסודית. הנפש של יהודי באה מקליפת נוגה. ומה המשמעות שהנפש באה מקליפת נוגה? יש ארבע יסודות שבהם הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. אש, רוח, מים ואפר. אש, חום הטבעי. רוח, חמצן. מים, זה הנוזל, אפר זה הבשר. על דרך האפר אתה ולאפר ישוב אחרי אריכות ימים ושנים. מארבע יסודות האלו, אומר רבנו אמרכו, העתיק אותו אתה אני עליו השלום, נמשכות כל מידות רעות שבנפש. אני מעדיף יום אחד לתת את הדגש הזה, 10 דקות לתת את הביאור הזה, ומפה, כל מה שאני אדבר במושגים, יתלבש לכם טוב במוח ולא יהיה מרחף בשעת על פני המים. תחיו את המושג, אתם תיכנסו לרובד אחר בהבנה. עכשיו, כל המידות הרעות, כל המידות נמשכות מארבע יסודות האלו. הטובות והרעות, אבל ניגע כרגע בפן של הרע. יותר הרע. דהיינו, למשל, כעס וגאווה, מיסוד האש שנגבה למעלה. תאוות התענוגים, מיסוד המים. מים זה שורש, כל התאוות. נפקא מינה, כל אדם יש ארבע יסודות. אש, רוח, מים, עפר. אבל לכל אדם, יסוד אחד מארבע הוא חזק יותר. אדם שיסוד, העפר שלו חזק. עכשיו, כל אחד מארבע אלו, יש בו שלוש מצבים. אני אגיד בעדינות, קל, בינוני, קשה. כאילו אם אני אבנה טבלה, 4 טורים, 3 שורות. אש, רוח, מים, אפר, קל, בינוני, קשה. אז אש, קל, בינוני, קשה, רוח, קל, בינוני, קשה, מים, קל, בינוני, קשה, אפר, קל, בינוני, קשה. מי שמבין את זה, יכול מפה להיכנס לעוד אלפי רזולוציות, לאלפי עניינים, שבפועל כאן השור שלהם. לא ייכנס לזה כעת, אבל ברמת עיקרון. למשל, דוגמה, שבכלל לא קשור לעכשיו, אבל שקשור לטבלה הזאת, דוגמה, אם אני מקטלג, מושג שמות.
באים לרב של מי שתאמה בשמות או אין אדמה בשמות. אם הוא לא מבין בזה, על פי מה יכול לקבוע? מפה זה התפצלויות כבדות מאוד. ובעוד אלפי אלפי נושאים, אבל זה ממש לא קשור כעת. אני חוזר לעניין. אז כאן בארבע חלקים האלו, יש שורש כל המידות. למשל, מי שיסוד האפר, אז בנטייה הטבעית שלו, יש לו נטייה למידת הענבה. כי האפר, השורש, המהות של, של, של האפר היא בענבה, הענבה היא באפר. יש לו גם נטיות רעות, למשל עצלות, למשל נטייה לעצבות, למשל כבדות. אז אם אני אקח את העצלות והכבדות, מול יצר שתקפו יצרו, ואז ישתמש בעצלות, לא בא לי, אין לי כוח. אבל יש לו יצר קשה, עזב אותך, עזב, לא בא לי לחישון. אז זה מצוין. אבל אם הוא ייקח את העצלות הזאת עכשיו, זמן תפילה ואין לו כוח, זמן לימוד תורה ואין לו כוח, זמן לעשות צדקה וחסד, עזרה לזולת, עזרה לאישה ואין לו כוח, אז זה חיסרון. אותו דבר יסוד המים, מי שיסוד המים שלו קשה, אז הוא בעל תאווה גדול. יש לו תאוות קשות מאוד, כמו להבדיל הסוס, הוא הכי שטוף בזימה. תאווה שלו קשה מאוד, יש בן אדם שיש להם גלגול של סוס, יש להם תאווה קשה, כי יסוד המים שלהם הוא קשה מאוד. עכשיו, כל אחד מארבע אלו, אם אדם יסב אותו לקדושה, יכול להגיע להיות במדרגה גדול מאוד. למשל דוגמה, יסוד האש. הפן השלילי שלו, זה כעס, גאווה. צור, יש לי כמו המורוקאים שלהם עם זה. בחילה לא מוציא דיבה על אף אחד, אבל... גם מוציאים, יש להם גם מונוטוני את הכללות, כאילו, זה צרור, זה דיסק ארוך כבר, טה-טה-טה-טה-טה-טה, נכירים את זה, ברמיה, שלא נכיר לו עליו. אז זה פן השלילי. בוא ניקח את הפן החיובי, בוא נהפוך את האש לפן החיובי, התלהבות, ברין, מרץ אדיר. הוא ייכנס לסוגיה 4, 5, 7, 8, 10 שעות, יחלפו עליו כמו 10 דקות. הוא הגיע לתפילה, להט, להט יש קודש. מה זה? זה התלהבות. עכשיו, אם בעל יסוד אש, אם כל אדם יפרוק את האש, את החום של יסוד האש שלו, בהתלהבות לקדושה בתורה ותפילה, וגמילות חסד עם הזולת, הוא לעולם לא ייפול בפן השלילי של הכעס, של הגאווה. למה? הוא פרק את המתח, הוא פרק את החום שלו. חלילה מערכת שצוברת חום, ולא יודעת לפרוק את החום. מתפוצץ. למה? כמה אתה יכול לצבור חום? סכנה. כל מי שיש לו אותו יודע, יש מערכת מקד רדיאטור, מה התפקיד שלה? לקרר את המערכת, אם אבואים לו חצה שלו, פתאום תראו אותו עולה בלהבות. אומר הזוהר הקדוש, אלמלא כנפי ריד מנשבן על ליבה, אבל אוקיד כל גופי דברנש בשלווי. אם לא כנפי הריד שמנשבות על הלב, כמו רדיאטור ככה לקרר אותו, היה אדם עולה בלהבות. מהחום, בעירה. זה גם תכונה נפשית. עכשיו בוא נחזור, אז כעס וגאווה, אני עכשיו מדבר בפן השלילי, מיסוד האש, שנקבע למעלה. תאוות התענוגים מיסוד המים, כי מים מצמיחים כל מיני תענוג, שורש כל התאוות. עוללות וליצנות והתפארות, ודברים בטלים, מיסוד הרוח. כל רוחו יוציא, הכסיל. עצלות בעצבות מיסוד האפר. וגם מידות טובות שבטבע הכל יש ישראל בתלו אותם דקה. עכשיו, בכל, כאמור, לאל, שבכל אדם יש 10 ספירות, בכל בחינה 10 ספירות. מקביל לספירות בקדושה יש גם בקליפה. זה לעומת זה עשה אלוהים. אז כעס זה חוכמה דקליפה. גאווה זה בינה דקליפה. תאוות התענוגים זה דעת דקליפה. עוללות זה חסד דקליפה. ליצנות זה גבורה דקליפה, תפארת, התפארות זה תפארת דקליפה, דברים בטלים זה נצח דקליפה, עצלות זה הוד דקליפה, ועצבות זה יסוד דקליפה. לכן אומר החידה הקדוש מכאן, עצב מזריע זרע. אדם שהוא עצוב, ברמנה מתמין אותו בלילה בדברים לא טובים, נכון? כי
או לעולם תראה אדם אחרי הפגם ההוא, שנפל בברית, תראה עצוב, מדוכא, אדם טהור, גם לא משנה מותם מצמח. השמחה התמידית, לא להיצם, שמחה התמידית מורה על טהרה בנפש. אז 9 ספירות, 110, אתה רואה מידות רעות, אחיזה של הקליפה. אבל מלכות, ספירה עשירית, בנוגה, אנחנו מדברים עכשיו בנוגה, מידות טובות נמשכות ממנה. למשל, מה שאמור בניגלה של תורה, בבבלי, אמרו, ג' סימנין באומה זו, רחמנין, בישנים וגמלי חסדים. סיפר לי פעם, דוקטור מוריס, רופא מאוד יקר, כולם מכירים אותו. הוא מומחה מאוד. הוא סיפר לי שלפני, זה 30 שנה, אולי 20 שנה, היה צריך להשלים איזשהו תואר ברפואה. אז הוא כמה חודשים היה מארצות הברית. הוא אוניברסיטה שם, הוא היה משלים את העניינים שלו ברפואה. אז הוא נסע בכביש וראה תאונה, חוץ מהכבוד, לא עלינו. אז הוא עצר בצד, באופן טבעי, כמו כל תושב ישראלי, כמו כל יהודי, מגיש עזרה. מספר לי אם זיהיתי בן אדם, שאם תוך דקה אני לא מגיש לו עזרה, מת. אני רופא. עזבתי הכל, מיד נשקפתי, ירדתי לרצפה, התחלתי לטפל במאה אדם, מתוח שדה. פתאום בא אליי שוטר, נותן לי ביתה מאחורה. אמר, אתה יהודי? אמרתי לו, כן. רק אתם מסוגלים. אמרו, תעוף מכאן. מעולם אתה תעשי בן אדם, יש חצי דקה לחיות. אמרו לו, אם יקרה משהו, הכל נופל עליך. מה קשר, אני עובר אורח. בא להגיש עזרה. אבל זה המהות של גוי. אצל גוי אין מושג חסד. אצל יהודי אין מושג לא לגמול חסד. הוא יכול להיות קיבוצניק, שומר הצעיר הכי רחוק, הכי קיצוני. תגיד לו עזרה? בטח. תגיד לו צדקה? בטח. יש ים שמפעלים בעולם של קמחא דפסחא. תדעו לכם, חצי מהם נועלים על ידי חילונים גמורים. אני יותר מ-10 שנים ניהלתי גמ"ח. מפעל חסד שלנו. הקמתי אותו. אני מחוברים עם המון גופים. יותר מחצי מהם, אגיד לכם, את האמת הייתי משתמם מהם. הייתי מתפעל. גופים חובקי עולם. חובקי עולם. אני לא יודע אם יודעים איזה שבת. אני מניח שבכיפור יש להם איזה מושגים. יודעים טובים. אבל מערכות, לוגיסטיקה. שאלתי פעם, זה מנהל כזה גדול מאוד. אמרתי לו, מה זה נותן לך? הרי ככה וככה. אמרתי, הרב, אני מתפלא על השאלה. חסד, חסד. כתוב, כן, אבל אם יהודי בן תורה, יגיד חסד, שמעתי. אבל אתה עוד לא שבת, עוד לא זה. אמרתי, מה, אני לא יהודי? תראו תפיסה, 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 זה מרגש לשמוע את זה. אז יש מידות טובות שבנפש, שהן באות ממנה. אוקיי? אז וגם מידות טובות שבטבע כל ישראל בתולדותם, כמו רחמנות גמולות חסדים, באות ממנה, מקליפה נוגה. כי בישראל נפש זו דקליפה, היא מקליפת נוגה, שיש בה גם כן טוב, והיא מיסוד עץ הדעת, טוב ורע. כלומר, יש מצב שיהודי יעבוד כאן בעולם 70-80 שנה, וילמד תורה ויתפלל, והוא לא נגע ולא פגע כל ימי חייו, אפילו פעם אחת, לא עשה שריטה ולא פעל כלום עם הנפש האלוקית. זה סתירת לחי מצלצלת. מי שירד לו הסימון, זה מבהיל את הנפש. הוא יכול להיות כאן גאון גדול, ושמו הולך לפניו, ופקיע שמה, ולקים העולם במוסדות, ולדרוש ברבים, ויגידו לו, לא נגעת ולא השתמשת בגרם בנפש האלוקית. מה תגיד? חסד? זה נפש בהמית מוחלטת. זה חלק טוב לנוגה. אבל הוא לא פעל כלום מהאלוקית שבו. לכן צריך את ההיגיון הטהור מהנשמה כדי להיכנס ברובד העצום של נפש האלוקית. אפשר עוד הרבה להאריך, אבל זה לא העניין. אני רק רציתי להגיע לנקודה שהרב נוגע כאן. אותו דבר שאדם נופל בחטאים, שלא יהיה לעולם. יש סוג של חטאים שמאוד קשים. כלומר, שהפגם שלהם שהם יוצרים בנפש האדם, היא קשה מאוד. נפקא מינה, לעומת הקושי שפגם,
גם התיקון שיצטרך להיות אחר כך, הוא יהיה כבד יותר. אם עכשיו ניכנס כאן, זה כבר ממש סוגיה כבדה, בדעת התבונה של הבן איש חי, על פי כמה מהלכים בשער הגלגולים, שהרב בונה שם. זה לא נושא לעכשיו, זה נושא להזדמנות בלי נדר, אבל עצם הידיעה שיודעים את זה, זה כבר משקל. זה עונה תשובה לאדם, פעמים, למה הוא צריך לעבור הרבה איסורים? למה צריכים לעבור אופן הרבה עוני, ודוחק, וסבל, וחוסר אכלה בין בני זוג? זוג שאוהב אחד את השני, ואף פעם לא מצליחים להכיל אחד את השני, חוסר שלום בית מידי. למה זה קורה? מה ההיגיון שזה יקרה? למה נבצר מאדם כל מיני סוגי שפע? פעם זה בנים, פעם פרנסה, פעם בריאות, פעם כל מיני סיטואציות. פעם תקופה קצרה וזהו, פעם זה לפעמים שנים ארוכות. וזה המקור של כל העניינים. רק זו נקודה מאוד עמוקה שאני נוגע ככה מלמעלה. זה שיעורים של 4 שעות של מהלכים של, בן איש חי הקדוש. אז אחת זה שלום אם אדם נפל באותם ג' קליפות, זה מאוד קשה להשתחרר מהם. גם נפילה בחטא שהשורש שלו והפגם שלו בנוגה עדיין הוא קשה. ולכן לא משנה מה, אדם אף פעם לא ילין עם חטא ביד. מה שלא יאל תגיע ללילה עם העבירה ביד. יכול להיות שהיה איזה טעות ביום, עשה סטופ, תחבא את הטלפון, תסדר את העניין עם שעה-שעתיים, תמשיך הלאה. בלי זה, אל תמשיך. אם לא עושים את זה, צוברים מערימות קשות מאוד של קליפות, ואז כל המבט והרובד של החיים משתנה. כמו כן נתבהר לש, יש מצבים שאומנם האישה היא תאורה, אבל הבא לא מתנהג כל כך בקדושה, שאז אותן טיפות נופלות, לפי שעל המקום לא טוב, כי התאווה כיסתה על הקדושה, כמו ענן. וזה מזרים אותנו למקומות שלילים, דווקא מינה שיכול לצאת ממעשה כזה, בין לא מטורבת או עז פנים, אבל משהו, או למשל, זיווגים די יום. כתוב בכף החיים, ברשמי, מביא דבר רבנו הרי, שלעולם מזיווג של יום, רק מגולגלות וגלגולים רעים. למה? בשביל זה אמרו בבב, לישראל קדושין אין, ואין את זה ביום. למה? אפילו חשבורוש. חשבורוש כמה שהבהמה גסה, מהערב היא באה, ואוקיי, שבה. הגמרא לומדת שם בניגלה, בבבלי, נכון? במגילה, אמרו, בתוך גנות ראש, אותו ראש, אתה לומד שפחו. היום מוצאו הרבה תירים להכל, אבל הכל בהתאם, מסתכלו על הדור. מה שפעם בחורים, יום חופה שלהם צריך להסביר להם, היום אתה מדבר עם מעוונות גיל 8, מעוונות. מה שטוב הוא שיש לה אפשרות להרים אותו מהקליפה, כמה שהמעשה נעשה באישה תאורה. אז יש כאן קליפה שנוגה. חלילה אם זה היה בנידה, אוי ואבוי. אוי ואבוי. מה שכן חדש שלום אישה תנית, או בר מינן נשגז, בר מינן, אוי ואבוי. אך, שאסור על זה ניצוצות נבלה מקומות יותר קשים. דווקא מן התשובה אחר כך צריכה להיות קשה יותר. ויש להוסיף עוד שהשם ינבח לא הזכיר בתורת האבון הזה של הטיפות, כיוון שהתיקון שלו הוא מעבר לתורה. אין כוח בתורה לבד לתקן את האבון הזה. פשוט התורה היא חזקה מאוד, והיא הכי חזקה בעולם. בדבר הזה התורה אומרת, כביכול אני לא יכול לתקן את זה. יש לך לדעת שחומרה של אבון זרה לבטלה, שאין בכוח התורה התקנו, זה רק התיקון פגם הנפש שפוגע מאבון הזה. שאותו לא ניתן לתקן בתשובה רגילה, אבל כן אפשר לתקן אותו על ידי תשובה מאהבה רבה, שהיא מעל התורה, כמו שכותב בעל התניא באיגרת התשובה פרק ד', על פי דברי הזוהר, עכשיו בדיוק אני ממליץ לערוך את זה בהשגחה פרטית, שרק תשובה מאהבה יכולה לתקן פגם של חטא, משום שתשובת התניא היא תשובה מהירה, לא יכולה להגיע לנקודה פנימית זאת, ואילו תשובה אילה, זו תשובה מאהבה, מגעת את כיסא הכבוד ממש, ששם נאמר, לא יגור חרה. יכולה להגיע אפילו לאותה נקודה פנימית שנפגמה. אבל לעניין, העלאת החיץ שעוד על הקליפאות, מחמת חזה וחזרה לקדושה, הדבר קל יותר מספיק בתשובה הרגילה קרוב עם קראת שמש על המיטה בכוונה, כדי להעלות אותה מתוך הקליפה, ואין צורך בתשובה מאהבה, כמו שדיבר בעתניה במשך הפרק. לכן הבן שלך הקדוש הוסיף מפי רבנו ארי, שטוב שכל יהודי ירא שמיים, קריאת שמע שעל המיטה, ישתדל מי שיכול לומר אותה בעמידה, ותמיד לפני שאומר שמע ישראל, יעצור שנייה אחת, ויחשוב, יכוון שתי כוונות. יכוון א', להמית את כל הגופים הטמאים שנבראו בעוונות הרבים, ולהשיב את ב', להשיב את אותם נשמות וניצוצות קדושה שנפלו בקליפה חזרה לשורשם.
אז גם לעקור את הנשמות הקדושות שנפלו על ידי החטאים, להשיב אותם למקורם בקדושה למעלה, וגם להמית את אותם גופים טמאים. אני מסיים, ואם כן, התשובה שעושים שאחרי זה יש לה מעלה, כי הזדונות נהפכים לזכויות. תשובה מהאהבה, זה המשל של הסולר, שאתמול אמרתי לכם, נכון? אתם זוכרים? הפך השפעה, מסעית שלמה של השפעה, שהיא הכי מסריח, צד שני יצא סולר, מתרגם אותו לזהב. זה בדיוק העניין. התשובה מהיראה, מה היא עושה, הזדונות לשגגות. אז זה היה כאן מינוס של מיליון שקל, והורידו לו 30% ריביות וכנסות, אז נהיה 700,000, אבל 700,000 זה בומבה. זה מינוס גדול. עדיין, נכון, הורידו לו 300, יפה, אבל גם 700,000 להביא זה הרבה. לא כל אחד יכול לדבר במספרים האלו. אבל יש אחד שהפכו את המיליון מינוס למיליון פלוס. אז אומר, חבל, תאמין לי, חבל, איפה כל המינוסים של 30 שנה האחרונות, היית מרכז את כולם על החשבון, אתה ממיר את כולם. אז זה תשובה מהבא. מסיים הרב. ואם כן, התשובה שעושים על החטא זה יש לה מעלה, כי הזדונות הפכים לסוכות. כמה שהחטא הזה קשה ומר, יש לו יתרון שאם זוכים שתשובה תהיה מאהבה, והיא תשובה שלמה, תשובה זה מהירה, שלמה זה מאהבה. אם זה, זה הופך את הזדון לזכויות, וזה כאמור מעלה גדולה. לפי זה יוצא שאין דבר עומד בפני התשובה. אז הנה, זכינו היום קטע קצר, אבל לחיות אותו עם מימד קצת יותר עמוק, וזו זכות גדולה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אשריכם ואשר חלקכם.